עקוב אחרי, ממשיכים לעקוב אחרי סיפור שאנחנו עוקבים אחריו בתקופה האחרונה. מסעדה בחיפה שמסרבת לתת שירות לחיילים. אתמול התקיימה שם גם הפגנה בעניין הזה בחיפה. אנחנו רוצים לומר שלום למתן פלג, אחד האנשים שהפגינו שם, ויש גם תמונות של אותה הפגנה שנערכה שם אמש. מתן, שלום, בוקר טוב. בוקר טוב. אז אנחנו ראינו כבר את התמונות, שמענו עליהן, אותה מסעדה שמסרבת לתת שירות לחיילים, ואתם הייתם שם אתמול. מה הטענות שלכם? תראה, הדבר הראשון שמטריד אותנו זה שמתנהל במדינה איזושהי, מתפתחת במדינה איזושהי דלגיטימציה כלפי כוחות הביטחון, כלפי אנשים שלבשים מדים. אגב, מה שקרה עם מסעדת אצ"ד אתמול זה משהו שמתגבר בכל הארץ, וכבר שאנחנו שמענו את התלונות האלה בעוד מקומות. חייל במילואים, או כל חייל, גם סדיר, שמגן על המדינה בגופו, לא צריך לתת לו איזשהו כבוד מינימלי, ולתת לו, במינימום כבוד מינימלי, ולתת לו לשבת ולאכול בכל בית עסק. זה דבר בסיסי במדינה דמוקרטית נורמלית. אני חושב שהמגמה הזאת שומדת את הקרקע מתחתנו, וזה אנחנו לא מוכנים לקבל את זה. ולכן אתמול ירדנו סטודנטים באוניברסיטה. לא רק תנועת אם תרצו, אלא סטודנטים רבים מאוד הצטרפו אלינו, בשביל לנהל את המאבק הזה. אנחנו רואים שם סוג של אימות גם עם אנשי כוחות הביטחון שהגיעו לשם, זאת אומרת, מה, אז התלהטו שם הרוחות בהפגנה? כן, תראה, התלהטו הרוחות, בסך הכל מדובר בנושא שכואב להרבה מאוד אנשים, בעיקר לסטודנטים. סטודנטים זה קהל שמשקיע את רוב זמנו בלימודים, איכשהו באמצע מצליח לעבוד איזה 3-4 משמרות בשבוע, ותוך כדי יש לו גם חודש מילואים בשנה. ואנחנו עושים את זה מתוך תחושת שליחות ואהבת הארץ. עכשיו פתאום אנחנו שומעים שזרקו סטודנט חייל במילואים ממסעדה, אז בוודאי שהתלהטו רוחות. וזה נושא שהוא מאוד קרוב לליבנו. ואותם שוטרים שעמדו שם ומנעו מאיתנו להיכנס למקום, אנחנו פשוט אמרנו להם, תיכנסו אתם, אם אתם צריכים להיכנס פנימה ותשתו שם איזה קוסטי, אנחנו קמים והולכים. ולאותם שוטרים שנתנו לנו להיכנס, לא היה מה לומר, כי גם להם אסור להיכנס. הקרקע נשמטת מתחת לרגליים של המדינה הזאת, אנחנו לא יכולים לתת לזה לקרות. איזה סוג של תגובות אתם מקבלים מהמסעדה לאור המחאה הזאת שכבר מתרחשת כבר כמה ימים? אנחנו ראינו את התמונות ועוקבים אחרי הסיפור הזה כבר כמה זמן. מה התגובות של בעלי המסעדה? תראה, בעלי המסעדה אומרים שזה עניין של מדיניות. בסדר? הם מדברים על כך שכמסעדה פרטית הם יכולים לקבוע בעצמם מי ייכנס ועם איזה לבוש למסעדה. עכשיו, אנחנו לא רואים את זה בכלל בצורה הזאת. קודם כל, כל אפליה משום סוג היא לא נכונה ולא טובה. גם אם בן אדם עכשיו לא ייתנו לו להיכנס בגלל שהוא לובש כפייה, זה גם לא בסדר. אבל פה זה הרבה יותר בסיסי וזה הרבה יותר מהותי וזה הרבה יותר יסודי. מדובר בחייל צה"ל שמגן בגופו על המדינה הדמוקרטית היחידה במזרח התיכון. זכותו לאכול בכל מקום. גם אם זאת מסעדה שמחייבת בן אדם עם עניבה, כניסה עם עניבה, עדיין חייל צה"ל במדים צריך לאפשר לו להיכנס פנימה. הרי מדובר בבן אדם שבאמת מגן על יסודות המדינה. אנחנו לא חיים בשוויץ, ואנחנו לא בוחרים ללכת לצבא כי אנחנו מיליטנטים. אנחנו הולכים לצבא כי זה צבא חובה, כי אנחנו מבינים את זה. אנחנו מבינים את השליחות הזאת. אז למה לא לכבד את כוחות הביטחון ולתת להם לאכול במסעדה הזאת? כמה אנשים היו בהפגנה אתמול? אנחנו ירדנו למטה בסביבות ה-70 סטודנטים, 40 מתוכם מתנועת אם תרצו, היו גם נציגים רבים מאוד מאגודת הסטודנטים של חיפה, סטודנטים נוספים, וגם אני חייב לציין שהצטרפו המון תושבים משכונת הדר, שגם חשים שכל השכונה הופכת להיות איזשהו מעוז רדיקלי, שמאל, מעוז של איזשהו שמאל רדיקלי, אפילו סלש פלסטיני בלב חיפה. וכולנו מעלינים על זה, כי באמת, אני אומר לך שהמגמה פה היא לא, זה הרי שקר, זה לא נכון, המגמה היא לא נגד איזשהו לבוש מסוים במסעדה, זה ספציפית נגד כוחות הביטחון, זה ספציפית נגד צה"ל ונגד כוחות המשטרה. זה משהו שאנחנו לא יכולים לקבל. כן. אתה מספר לנו גם שאתה יודע על מקומות נוספים שנוהגים באותו אופן. יש איזשהם אינדיקציות גם לזה? אתם מתכננים מחאה גם שם? אתם יודעים איפה נמצאים אותם מקומות? שוב, לצערנו הרב, פנו אלינו גם כבר כמה מסעדות בירושלים, תנועת אם תרצו הרי תנועה ארצית. רגע, בוא ננתק את זה מהתנועה ונדבר על התופעה. התנועה כן, בסדר. בכל אופן, פנו אלינו לא פעם
ממספר בתי עסק כבר בארץ. אני יודע שבירושלים יש מסעדות שאנשים במדים רואים איזשהו סממן של מגן דוד, לא יכולים להיכנס לשם. ואני לא מדבר על מזרח ירושלים, אני מדבר איתך בלב ירושלים, באזור קניון מלחה, במקומות שאף אחד לא היה מאמין. זאת מגמה שחייבים לקטוע אותה. ואתה יודע מה, ואני חושב שבאופן טבעי הסטודנטים הם אלה שרוצים לקחת את זה קדימה ולנהל את המאבק הזה, כי הם באמת מרגישים את הנטל, עושים מילואים מתוך שליחות, ולכן הם לא היו מוכנים לקבל את זה ולעשות הכל על מנת שהדבר הזה יסתיים, שזה כולל אולי אפילו ניסיון להעביר את זה הלאה לאיזשהו כיוון של חקיקה, ומצד שני למטה לעשות כיוון של הפגנות וכיוון של להעיר את האוכלוסייה, להעיר את התושבים בארץ, שיבינו מה חותר תחתנו. הקרקע נשמטת פה מתחתנו, ככה אנחנו מרגישים. טוב, מתן פלג, נקווה שהמחאה הזאת תעזור, וגם צריך להגיד שנקווה שגם מגזרים אחרים שנפגעים לפעמים מאפליה בבתי עסק, גם הם יזכו ליחס דומה, כמו גם חיילי צהל, כולם בעצם שיוכלו ליהנות בבתי העסק כמו שהם רוצים. בכל מקרה, הנה התמונות, ראינו את התמונות מההפגנה שלכם אמש שם מול המסעדה בחיפה. תודה רבה לך.